כמעט מחצית מהאנשים בגיל 60 סובלים מתופעת הקטרקט שפוגעת להם בראייה. זאת לא מחלה, זאת תופעה טבעית. טבעי, אבל לא רואים. אפשר לטפל בקטרקט. השאלה מה לעשות, איך לעשות, כמה, למה, בשביל זה אנחנו פה, עם התשובות. כמעט כל מי שעבר גיל 60 שמע על קטרקט, פתאום החיים לא נראים כל כך טוב. אז לפני שנדע מה עושים ואיך עושים, מה זה קטרקט? לשם כך הזמנו את דוקטור איה פרנקל, שהוא מנתח עיניים ותיק בתחום הקטרקט. שלום לך דוקטור פרנקל. נעים מאוד, שלום. קודם כל, מה זה? קטרקט זאת החירות של העדשה. העדשה הטבעית של הבן אדם מקבלת תכונות בדרך כלל עם הגיל, של הפרעה בעברת האור, כמות האור ואיכות האור, וגם בצורת תשבורת, כלומר הגלים של האור לא עוברים כמו שהאלוהים ברא אותנו. עכשיו זה עניין של גיל, אתה אומר, נכון? פלוס מינוס כמה? זה מתפתח למעשה מגיל 60, אולם בהגדרות החדשות, הקטרקט מתחיל כבר בשלבים שאנחנו צריכים משקפי קריאה. תגיד, אפשר למנוע את זה כמו, אתה יודע, מזון, התעמלות, כל מיני דברים שהביולוגיה כופה עלינו, אנחנו יכולים למנוע אותם, נכון? מבחינת הטיפול הפרבנטיבי בקטרקט של בן אדם בריא, אין דבר כזה. תרגילי עיניים, אפשר לעשות תרגילים שהעין לא תתאחר? הדבר היחידי שאפשר לעשות, אבל הוא כמובן בלתי אפשרי, זה חשיפה מופחתת לקרניים אולטרה סגוליות. שמש. UV, שמש. אני לא רוצה לפגוע בפרנסתך, אבל אם אנשים ילכו מגיל צעיר עם משקפי שמש, פחות ניתוחי קטרקט, פחות... זה לא הוכח. הוכח רק אזורים של גיאוגרפים. לא הוכח שמי שהולך עם משקפי שמש, או משקפיים מכל סוג שהוא, שדרך אגב הם חוסמות, כל משקפיים חוסמות UV, יש פחות קטרקטות. אין מחקר כזה, ולא הוכח דבר כזה. עכשיו, אם אנחנו ניקח, זה אתה הבאת את זה... הבאתי לכם לדוגמה... זו עין, נכון? תן לי כן. בזהירות, פתחתי את העין, נכון? נכון. עכשיו, נגיד, סלח לי שאני מפרק את העין, זה פנים העין, זו עדשה חיצונית, קרנית נדמה לי, מה זה? נכון, זה קרנית. וזו העדשה שעליה אנחנו מדברים? נכון מאוד, זאת העדשה הפנימית שהיא כרגע שקופה, זאת העדשה של אדם צעיר. כמו שלי. כמו שלך. ולפעמים היא מתאחרת, מה שנקרא. ולפעמים היא מתאחרת, אבל לפני שהיא מתאחרת, היא נעשית מעוותת בפנים. כלומר, תחשבו על זכוכית, עבה, שקופה, שפתאום בפנים מסיבות חום, או מסיבות אחרות, מקבלת גלים איזה שהם בפנים, ואז האור, התשבורת שלו, היא כבר לא כמו בעדשה שקופה לחלוטין. עכשיו, סליחה, אתה אומר לא מזון ואולי משקפי שמש, בטח לא תרגילים שיטפלו בה יפה, וגם לא שום טיפול תרופתי? לא. רק כירורגי. הטיפול בקטרקט הוא רק כירורגי, והשלב שלו נקבע לפי צורת הקטרקט, לפי גיל החולה ולפי הצרכים שלו. אז בא אליך הפציינט, מתי אתה הוא בן 66 נגיד, והעדשה הטבעית שלו אחורה. חד משמעית אתה שולח אותו לניתוח? אני אומר לבן אדם ללכת לניתוח, ברגע שהראייה שלו היא אובייקטיבית לא טובה, ברגע שהקטרקט שלו הוא גרעיני נוקשה, או קוראים לזה גרעין חום, או בשלב שיש לו חשד למה שנקרא זונולופתיה. זונולופתיה זאת חולשה של מתלי קטרקט. במקרים האלה, כאשר אני חושד או רואה אפשרות לזונולופתיה, הניתוח הוא צריך לעשות מוקדם. ולמה? מטעם פשוט, שניתוח מוקדם הוא מונע את היחלשות הזונולות בעתיד, הקטרקט הוא יותר רך, ובשיטות שאנחנו עובדים היום, שיטת אולטרסאונד, הניתוח הוא יותר בטוח. ככל שהבן אדם עם זונולופתיה מחכה יותר, יש לנו פה מרוץ אחד מול השני, שני רכבות רצות. מתלי הקטרקט של הזונולות בשפה רפואית נחלשים, הקטרקט נעשה יותר קשה, כוח העבודה שלנו בתוך העין יותר גבוה, הסיכון
לפרוצדורה בעלת סיבוכים תוך ניתוחים יותר גבוה. לאנשים האלה אני ממליץ חד משמעית לעשות ניתוח מוקדם יותר, גם אם הראייה שלהם אפילו לא כל כך גרועה. המקרה השני שאני ממליץ באופן ברור, זה אנשים שיש להם גרעין חום, גרעין שהולך לכיוון שיצטרך אנרגיות גבוהות של אולטרסאונד להפעיל בתוך העין. האנרגיות אולטרסאונד זה אנרגיה שיש בה תופעות לוואי, והתופעת לוואי היא פגיעה בתאים שמרבדים את הקרנית מבפנים. דוקטור פרנקל, אני רוצה להחזיר אותך מעבר לבעיות הרפואיות שמחייבות ניתוח, לאדם שכמו שאמרת שיש לו בעיה בקטרקט וזו איננה מחלה, אמרת בראשית. לא, קטרקט איננה מחלה. תופעה טבעית, העדשה הטבעית שלו נעשית עכורה. כן ניתוח או לא ניתוח, בלי שום סיבוכים רפואיים אחרים. ברוב המקרים הקטרקט היא קונסולטציה. כלומר, היא לא הוראה חד משמעית, אלא ייעוד, המלצה. המלצה. בתיאום ביני לבין מי שפונה אליי, ביני לבין המטופל. מה הרמה שבה, אתה אומר, זה לא עניין של המלצה, זו הוראה רפואית לעשות ניתוח? גרעין חום. דוקטור אריה פרנקל, תודה רבה לך שהארת את עינינו. אתה מאוד נוח כרופא, כי אתה משאיר לנו את האופציה, האם אנחנו סתם לא רואים טוב, האם אנחנו רוצים לעשות ניתוח ולשפר את רמת חיינו. גם לשם כך נועדו ניתוחי הקטרקט. אתם רוצים לדעת עוד? תשוטטו קצת באתר. תודה רבה. אם אתם רוצים גם ייעוץ אישי, רפואי או מקצועי, אז פשוט השאירו כאן את הפרטים שלכם ויחזרו אליכם.